שלום לכולם. אנחנו בברכה. שלום שלום. אנחנו מקיימים את הדיון בנושא קיצור תקופת השירות, שירות החובה בצה"ל, ואיתנו מספר מומחים ומומחית בתחום הזה. אני אציג את הדוברים. איתנו חברת הכנסת והאלופה אורנה ברביבאי, פרופסור אבי בן בסט מהאוניברסיטה העברית, ומי שחתום על דוח ועדת בן בסט מ-2006 שעסקה בדיוק בנושא הזה ארוכות ובצורה מעמיקה, ואלוף במילואים יעקב עמידרור, שיציגו לנו למעשה כל אחד מהזווית שלו את ההתייחסות לסוגיה המורכבת הזאת של תקופת, קיצור תקופת השירות. אני רוצה לפתוח את הדיון ולשאול שאלת מקרו, שאלה רחבה, בעצם מה לדעתכם ההשלכות הפוליטיות, ביטחוניות, צבאיות והחברתיות כלכליות של המהלך לקיצור תקופת השירות? אני אשמח לשמוע את דעתכם בנושא. אז בבקשה, נפתח אולי עם חברת הכנסת אורנה ברביבאי, שבוועדת הכנסת עוסקת בנושא הזה. בבקשה. במסגרת ועדת חוץ וביטחון. קודם כל, תודה על ההזמנה לדיון הזה. אנחנו בדרך כלל רצים בנושאים שוטפים, וכאשר עוצרים רגע ומסתכלים בפרספקטיבה של שנים, בן בסט הגיש את הדוח שלו ב-2006, אנחנו רואים שזה נושא עם אריכות ימים, ועוד היד נטויה. רוב נושא הרפורמות הם כאלה, יש כאלה שלקחו 20 שנה עד שבוצעו. בסוף משהו קורה, יש כאלה שלא בוצעו וטוב שלא בוצעו. גם זה. בסוף משהו קורה. אני מסתכלת על השירות בכלל, מתוך מקום של, איך אני מזכירה, כאן לא יודעת מי צופה בנו ומה בסיס הידע, אבל כשאנחנו מסתכלים על צה"ל, אנחנו מסתכלים עליו כמודל צבא העם, שנועד להבטיח גם יכולת לעמוד מול האתגרים הרבים שמדינת ישראל נדרשת להם, ואם מישהו היום בוחן, האם ישראל סיימה, אולי המדרור ידבר על זה בהמשך, סיימה להתמודד עם האתגרים שלה, אפשר יהיה להגיד שלהפך, הם נעשו רק יותר מורכבים, יותר מאתגרים במעגל הקרוב ובמעגל הרחוק. אז זה העניין הזה שבוודאי מחייב אותנו לצבא העם, גם בכמות וגם באיכות, ביכולת של המדינה להעמיד את המשאבים הטובים ביותר לרשותה, כדי להבטיח את ביטחון המדינה. אז זה רק לסדר מהו מודל צבא ומה היה הרעיון בראשית הדרך. השאלה הגדולה מאוד, אם אנחנו עדיין מחזיקים את המודל, האם אנחנו יודעים להגיד שנושא קיצור השירות משרת את המודל או לא? אבי בטח יוכל לדבר על זה בראייה של שנים אחורה. והאם בשלה העת עכשיו, אנחנו בנובמבר, יולי האחרון, יולי 2020, קוצר שירות ל-30 חודשים, האם בשלה העת להגיד האם אפשר לבצע בכלל קיצור שירות נוסף, ואת מה הוא משרת או לא משרת? הצבא הופיע בפניי בוועדת משנה לכוח אדם במסגרת ועדת חוץ וביטחון, ואמר בצורה הכי ישירה וברורה עד מפקד הצבא, אנחנו לא יכולים לממש את ה-30 חודש. אתה שואל את הצבא, ומה זאת אומרת אתה לא יכול? יש חוק. החוק קבע שבחל מיולי 2020, אורך השירות הוא 30 חודשים. אומרים בצבא, אבל כשהחיילים, המועמדים שירות ביטחון מגיעים למיטב, מה שאתם מכירים כבקום בעבר, אנחנו אומרים להם, תראו, אתם מתגייסים ל-30 חודש, אבל יכול להיות שהחוק ישתנה, ואתם תידרשו ל-32 חודשים, מה שנראה לי לא סביר, לא בהיבט משפטי ולא בהקשר, זה נראה לי בכל קנה מידה לא סביר. אנחנו בואכה גיוס נובמבר בימים הקרובים מתחיל, זה כבר המחזור השני שהתגייסו בו חיילים ל-32 גברים, ל-30 חודשים, והצבא מתייחס אליהם כמשאב, כפוטנציאל, ל-32 חודשים. ביקשתי משר הביטחון להתייחס עניינית, ולהגיד איך הוא רואה את זה, הוא לא גיבש עמדה עדיין. והמצב הזה, במציאות הפוליטית הכל כך כאוטית שאנחנו מצויים בה, אחרי 3 מערכות בחירות, במציאות שבה הצבא אומר משהו אחד, ושר ביטחון אומר, אני לא יודע אם אני הולך עם זה, כשהצבא אומר, אנחנו לא נערכנו ל-30 חודש, יש פה פער משמעותי, אני מניחה עוד שנדבר עליו, אני לא רוצה להרבות במילים, אבל המציאות כיום היא, שאנחנו מדברים על 30 חודשים, כשצהל אומר, אני לא מסוגל לעמוד בזה, והשלכות רבות ומגוונות, אני רוצה לתת לחברה לדבר ונשלים בהמשך. לא שומעים אותך. מישהו מדבר ולא שומעים אותו.
אני מודה לאורנה על הפתיחה ועל התמונת מצב העדכנית. הנושא בעצם נושא מאוד מאוד חם שנידון בכנסת, כי מכיוון שהחוק כבר אמור להיכנס לתוקף בקיץ האחרון. אני מנסה להבין, בעזרתך, מדרור, מה לדעתך האפשרויות ומה המגבלות לקיצור תקופת השירות באספקטים הצבאיים ביטחוניים? תראו, בסוף שירות צבאי זה כנראה בחלקים גדולים שלו לא עסק כלכלי. מטרתו לאפשר למדינת ישראל להגן על עצמה במצב אסימטרי חריף, שאנחנו מדינה קטנה גיאוגרפית ודמוגרפית, ויש לנו התמודדות עם אתגרים בסדר גודל עצום של מדינות קטנות לא מתמודדות מולו. ולכן אנחנו הלכנו לשירות חובה. דרך אגב, אני שייך לדור, אני התגייסתי באוגוסט 1966 לגדוד 202 בצנחנים, אני שירתתי יותר ממה שאתה, הזמן שהתגייסתי אליו. שינו באמצע, לא קרה שום דבר, אף אחד לא מת, אף אחד לא התרגש מהעניין, אמרו לנו במקום ככה ככה, וביצענו את זה, ואני מציע לא להפוך את זה ללב העניין. אמרו 30, עושים 32, לא זאת הבעיה. הבעיה היא האם נכון לקצר. תראו, צהל הוא צבא, ששליש ממנו כל הזמן עוסק בהכשרה. נכנסים פנימה אזרחים, אחרי שנה יוצאים לוחמים. כשיוצאים לוחמים, השארית הזאת של השנתיים, או כמה שיהיה, צריכה לשרת שתי מטרות, באופן קבוע, לפני המלחמה. אחת, להחזיק את הביטחון השוטף, גבולות, יהודה ושומרון וכיוצא בזה, והדבר השני זה להתאמן, על מנת שלא רק החיילים יהיו מוכשרים, אלא גם היחידות תהיינה ברמת יכולת גבוהה, משום שאנחנו לא יודעים מתי תפרוץ המלחמה. אם אנחנו נקצר את השירות, יקרו שני דברים. אחד, ההכשרה של החיילים תהיה יותר קצרה, פחות טובה, אם יהיו חיילים פחות טובים, היחידות יתאמנו פחות, ולכן היחידות תהיינה פחות טובות, והצבא לא יהיה לו מספיק כוח אדם להחזיק גם את הגבולות, וגם את יהודה ושומרון, וגם להתאמן, ולכן יקראו ליותר אנשי מילואים. אבל זה פחות מדאיג אותי. מה שיקרה זה ביום שתפרוץ המלחמה, אנחנו נשלם שלושה מחירים, ושיהיה ברור, אי אפשר להתחמק מזה. חייל פחות מוכשר, פירושו יותר חיילים הרוגים, יחידות פחות מוכשרות, פירושו זמן מלחמה יותר ארוך, וששני הדברים ביחד, חיילים פחות מוכשרים ויחידות פחות טובות, המשמעות היא שחלק מהמשימות של צהל, אי אפשר יהיה לבצע אותן. צבא זה לא קוסמות, אם אתה לא מתאמן, והחיילים שלך לא יורים כמו שצריך, ולא מתאמנים כמו שצריך, בסוף מה שיקרה, אי אפשר לבצע את המשימות. אתם רוצים להבין, מה שעלה לנו ב-2006, זה אפס קצהו של מה שיהיה לנו במלחמה יותר רצינית. ב-2006 לא הייתה המלחמה הכי רצינית שצהל אמור לעמוד בפניה. ולכן, אני לא יודע אם יש רווחים כלכליים, בשביל זה פרופסור בן בסט נמצא, הוא יסביר מה הרווחים הכלכליים, אני לא אחלוק אם כי לא לכל הדברים אני מסכים. אבל בסופו של דבר, שלא יהיו אשליות, פירושו במלחמה יותר הרוגים, פחות משימות ומלחמה יותר ארוכה. עמידרור, אבל איך זה מסתדר למעשה עם התופעה מאוד רווחת בצהל, לפחות ביחידות הלא לוחמות של אבטלה סמויה, מאוד מאוד רחבה, והאם אנחנו לא יכולים או צריכים לנסות לצמצם את זה באמצעות קיצור תקופת השירות באופן רוחבי על כל משרתי החובה? אני אשמח אולי גם להתייחסות שלך, ולאחר מכן אבי, פרופסור אבי בן בסט, תתייחס גם לנקודה הזאת בהקשר הזה. אני אשמח לענות בהקשר הזה. רק שנייה אחת. תראה, אני מכיר את הטענה הזאת נגד הצבא, ואני מתאר לזה שארגון כל כך גדול. אגב, זה לא נגד הצבא, זה עניין. נגד הצבא. הלוואי שזה היה עניין. אוקיי. אני מכיר את הטענה הזאת נגד הצבא, שבמקומות מסוימים יש אבטלה, ואני מתאר לעצמי שבארגון כל כך גדול, יש כיסים של אבטלה, אני מתאר לעצמי. אבל לומר שזה נכון ביחידות הלא לוחמות, אני שירתי זמן ארוך מאוד ביחידות לא לוחמות, בחטיבת המחקר, במודיעין פיקוד הצפון, ואני אומר לך, אנשים עובדים שם, חלק מהמקומות אני מכיר גם, כי אני מכיר את יורשי הפיזיים, הגנטיים, ואת יורשי הרעיוניים, המפקדים הנוכחים של יחידות המודיעין השונות, ואני אומר לך, ביחידות הלא לוחמות, שאני מכיר, ב-8200, בחטיבת המחקר, ביחידות האורפיות של המערך המבצעי של חיל המודיעין, עובדים שעות ארוכות ביותר ביותר. ולהגיד שיש שם אבטלה סמויה, זה פגיעה בחיילים ובקצינים, שעובדים
היום, בימים אלה, בגלל המתיחות בצפון, בחלק מהמקומות 20 שעות ביממה. לכן אני מציע להיזהר מאמירות הבלתי אחראיות האלה. האם יש כיסים של אבטלה בארגון כל כך גדול כמו צה"ל? כנראה שיש. אבל האם זה נכון לומר שכל היחידות הלא לוחמות יש בהם אבטלה סמויה? פשוט לא נכון. ואני מציע שתראו בהזדמנות זאת שיקצצו בשומן, אני אומר לך, ילכו חלק ניכר מהשרירים. והסיכון, הסיכון לדבר הזה הוא עצום. אני חושב שהדברים ברורים. תודה רבה לאלוף עמיתרו. אני רוצה רגע לפני, בבקשה, אבי, אתה תתייחס כמובן בראייה רחבה לנושא הכלכלי, אבל אני רוצה להגיד, לנסות להסביר את הקשר בין זה שבהחלט יכול להיות שבמצב שיחידות אורפיות יש עודף חיילים, אי אפשר להתכחש לזה. אבל אם אתה בונה מודל של אפקטיביות מבצעית, על פי הקצה, העודף, ועל פי זה מקבל החלטות, יש פה בפירוש בעיה מובנית, כי אתה אומר, אני מסתכל על העודף, אגב, אני מניחה שבהמשך השיחה נדבר גם על נגיד השינויים הדמוגרפיים שעוד לפנינו, ומה המשמעויות ומה ההשלכות. אבל אתה לא יכול לקבל החלטה על פי העודף במקום מסוים אורפי, למול הצורך המבצעי והאפקטיביות המבצעית, וגם יש פה שאלה, אם את אלה אתה פותר או מקצר ויוצר כבר מודל דיפרנציאלי, האם אתה עדיין יכול להחזיק את מודל צבא העם על כל משמעויותיו, ואנחנו על זה עוד נדבר. אני חושב שבדיוק בנקודה הזאת נשמח לשמוע את פרופסור אבי בן בסט בהקשר של המודל הדיפרנציאלי, מה היתרונות, מה החסרונות שלו, ואיך הוא יכול לסייע ברמה הרוחבית לכל המערכת, מערכת השירות החובה בצה"ל. בבקשה. תרשה לי, כן, תרשה לי לפני זה, אני רוצה להתייחס לדברים הראשונים שנאמרו. קודם כל, אני לא רואה את קיצור השירות, וגם הוועדה לא ראתה את קיצור השירות כמטרה. היא בחנה אותו לאור מטרות אחרות, מטרות סופיות אחרות וחשובות, וחשובות מאוד. יתרה מזו, כלומר, למה אתה בנתך? אני מיד אציין, אבל אני רוצה להתחיל עם נקודה יותר חשובה. המטרה הייתה לבחון באיזו מידה קיצור השירות יכול לתרום בלי לפגוע ביעדי הביטחון. ואיך עושים זאת? בעצם אנחנו החלטנו שהמגבלה שלנו היא שמירה על משאבי הביטחון. עכשיו, משאבים זה לא רק אנשים, משאבים זה גם ציוד, ואני בהמשך אסביר למה גיוס החובה גורם לכך שההקצאה בין אמצעי לחימה לאנשים הוא לא אופטימלי. אז ניגע בזה בהמשך. אז המטרה הייתה לייצר באותם משאבים הקצאה אופטימלית יותר, ולא לקצר את השירות בפני עצמו. לכן גם היה פיצוי בגין כל קיצור וקיצור, פיצוי כספי שמאפשר לצבא לרכוש במקום זאת אמצעי לחימה. נקודה נוספת שהיא מאוד חשובה. בוועדה היה חבר, אחד מחברי הוועדה היה סגן הרמטכ"ל. לאורך כל ישיבות הוועדה היו קצינים בכירים רבים, כל אחד לפי התמחותו, שנתנו את האינפוט, את התשומות הדרושות להחלטות. סגן ראש אכ"א באותה עת, אבי זמיר, שלאחר מכן הפך להיות ראש אכ"א, היה לאורך כל ישיבות הוועדה. ופה אני רוצה להתייחס לנקודה של הקיצור הדיפרנציאלי. הצבא עצמו, סגן ראש אכ"א עצמו, ציין את האבטלה הסמויה כאחד הדברים שהכי מטרידים אותו. הם העלו את הבעיה הזאת כבעיה שהם היו רוצים מאיתנו, אם אנחנו יכולים לתת פתרון מושכל. אז לבוא ולהגיד, משמיצים את הצבא, משמיצים, הצבא אומר, רבותיי, ואני לא רוצה לנקוב פה במספרים, סדרי הגודל שדיברו עליהם היו מאוד גדולים, נכון? בעיקר מדובר בחיילים אורפיים. ואני חושש מאוד שלאור הגידול הרב שצפוי בהיקף המתגייסים, למרות הירידה המסוימת שיש בשיעורי הגיוס, אז ההבטלה הסמויה רק תגדל. רבותיי, בין 2020 ל-2030 הגיוס של בני 18-20 יגדל ב-35%. זה שיעור גידול אדיר לפרק זמן של 10 שנים. אני חושב שבמצב הזה, לאור הנתונים הללו, אז אותה אבטלה סמויה שהצבא העלה אותה כנושא, מחייבת פתרון
ולא כדאי לטטא אותם מתחת לשטיח. רק אם אפשר להבהיר, הגידול הדמוגרפי שאתה עכשיו הזכרת בעשור הקרוב, איננו כולל כמובן את הציבור החרדי, זה שיעור הגידול של הגברים היהודים בגילאי 18-20. כולל חרדי. אני אגיד לך בדיוק כמה זה חרדים. זה אגב שיעור במקרה בתקופה הזאת, השיעור שלהם קצת, שיעור הגידול שלהם קצת יותר קטן. את רוצה מספרים? בבקשה, מספרים. בין יהודים לא חרדים, 33.9%. חרדים, 31.6%. איך זה במקרה יוצא בגילאים האלה שיעור קצת יותר קטן? נעזוב את זה. אלה נתונים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. לא שלי, לא של משרד האוצר. בואו נתקח את הנתונים שאנחנו משתתפים בהם. אני חושב שכאן, אולי כאן באמת... עכשיו, אם אפשר רגע לחזור לדבר הראשון שאמרתי, המטרה היא לא קיצור לכשעצמו, אלא המטרה היא להשיג דברים אחרים. קיצור השירות הצבאי כדי להשיג יעדים אחרים שאני מיד אציין אותם, בלי לפגוע במשאבי הביטחון. זאת אומרת, סל משאבי הביטחון יישאר כפי שהיה, אפילו לגבי, נדבר על ההבטלה הסמויה, המטרה הייתה לתת להם אפילו תקציב עודף, ובלבד שהבעיה הזאת תיפטר. לכן אני אגיד מה הבעיה. אחד, צמצום הנטל הכלכלי על הצעירים. בכל זאת גיוס לשלוש שנים, היום זה כבר לא שלוש שנים, ירדנו לשנתיים וחצי, זה פרק זמן מאוד ארוך. כדאי לזכור שגם במדינת ישראל, כולנו עדים לזה, יש גם אי שוויון גדול, יש קבוצות מאוד גדולות שאינם משרתות. ואני לא מדבר על מי שמתחמקים, בוודאי גם מי שמתחמקים, אבל בעיקר האוכלוסייה החרדית והאוכלוסייה הערבית, שאנחנו גם לא רוצים לגייס אותה. הערכה היא גם שלנו הייתה, ולא רק שלנו, כל ההמלצות שם התקבלו פה אחד, שקיצור השירות גם יגדיל את המוטיבציה להתגייס. אנחנו רואים היום שיש ירידה במוטיבציה להתגייס, הוא לא בלתי תלוי ממשך השירות. עכשיו, עיבודים שנעשו, לדוגמה, על ידי, רק לאחרונה, בספר שפורסם על ידי פרופסור זעירה, לגבי העלות של הגיוס, קיצור חצי שנה, קיצור חצי שנה כפי שנעשה עד עכשיו, תורם מדי שנה כ-5 מיליארד שקלים. אפשר לשמר את המשאבים של הצבא בדרך אחרת, על ידי פיצוי כספי, ולא מוכרחים לעשות את זה כחובה. עוד דבר, אבל... תראו, יש פה נקודה חשובה מאוד. תראו, הרי בכל הצבא הוא... גוף, לא הייתי אומר גוף עסקי, אבל גוף כמו הרבה גופים ציבוריים, שיש לו משאבים והוא צריך להשיג איתם מטרה מסוימת. גם גוף כזה צריך לעשות אופטימיזציה. האם מספר האנשים שנולדו לפני 18 שנים, זה בדיוק מספר האנשים שהוא צריך? זה בדיוק האופטימום? הוא לוקח אותם כי הם חינם. אומרים לו, הם חייבים להתגייס, אם אתה רוצה אותם, או אם אתה לא רוצה אותם. כל אדם שמנהל גוף, גם לא גוף עסקי, היה עושה אופטימיזציה בין כל המשאבים שהוא צריך. כלי נשק ותוכנות ואנשים וכדומה. עצם זה שיש פה איזה מספר שרירותי, זה לא אומר שזה המספר הרצוי. ולכן אנחנו יצרנו איזשהו מודל, כשאני אגיע לקיצור הדיפרנציאלי אני אדבר עליו, שיאפשר לצבא לעשות אופטימיזציה יותר טובה, שיעמיד לפניו את המחיר של שימוש בחייל, בדיוק כמו שעומד לפניו המחיר של שימוש במטוס או בתותח. אני חייב לנסות להבין, האופטימיזציה הזאת שאתה מדגיש אותה פעם אחר פעם, לוקחת בחשבון את העובדה שקיצור שירות בעצם עלול לפגום או לפגוע, וגם יש לו איזושהי עלות לגבי הכשרות לכל מיני תפקידים שדורשים ידע בטכנולוגיות מתקדמות. חלק מההכשרות היום הן יותר מתקדמות, יותר ארוכות וממושכות. אז איך בעצם המאזן הזה אמור להתכזז אחד עם השני, ומה העלויות שלו? בסופו של דבר אנחנו משאירים חלק ונשחרר אותם מוקדם יחסית, וקבוצות אחרות. הבעיה הזאת הייתה קיימת גם כשהשירות היה 3 שנים, הצבא עשה את זה בדרך שאני לא הכי אוהב אותה, אבל שהוא מגייס אנשים לאותם מקצועות שנדרשים בהם הכשרות ארוכות על חשבון זמנם הפרטי בשירות קדם צבאי. אחייניתי לדוגמה הייתה פרמדיקית,
הקורס של פרמדיקים הוא מאוד ארוך ונעשה על חשבונה, יש גם את המנגנון של קבע קצר, הצבא נתן פתרונות לאותם דברים, לאותם נושאים ותחומים שהוא זקוק לאנשים לפרק זמן יותר ארוך, גם לאלה שהם לא בצבא קבע, גם על ידי השירות הקדם צבאי בקורסים ארוכים, וגם על ידי קבע קצר לאחר השירות. אני יכולה להתייחס רגע אסף? כן, אני אשמח אם תתייחסי, וגם בבקשה ממך, תנסי להסביר לנו ממה שאת בעצם מתרשמת, מה קורה בעצם מבחינת ראשי אכ"א, מי שאחראי, מי שאמונים על תכנון כוח אדם בצה"ל, מה הסיבה או מה הסיבות שאינם ססים ליישם את הקיצור הנוכחי, שבעצם קצוב לחודשיים בלבד? תראה, אנחנו נכנסים מיד למספרים ולמשמעויות הכלכליות והביטחוניות, ואנחנו, אני רוצה טיפונת ללכת אחורה ולהסתכל על המודל, על ההגדרה של צבא העם ככזה. אם אנחנו מבינים שהשירות הדיפרנציאלי, העמקת השירות הדיפרנציאלי, מייצרת במובן מסוים כרסום במודל צבא העם, כי אנחנו אולי יכולים לוותר על חיילים, נגיד אורפיים, שיש בהם לעודף מסוים במקומות מסוימים, אני לא יכולה להגיד שאין במקומות מסוימים, בוודאי שיש, אם אנחנו, המשמעות היא שאנחנו מבטרים עליהם, ומנגד המשמעות היא שאנחנו משאירים את הלוחמים בקצה, באורך שירות גדול יותר, ומיד תקפצו ותגידו לי, כן, אבל להם אנחנו נשלם בעבור, נגיד, השנת שירות האחרונה שלהם, אז אני אומרת, אוקיי, אבל בואו נבין שזה לא צבא העם, זה מודל של מקצר, שיוצר שירות דיפרנציאלי בין אנשים, זה מודל שהיקף האם מתגייסים רק הולך וגדל, ופרופסור בן בסט, כמות האנשים, הגידול הדמוגרפי הצפוי, הוא ציר אחד, במקביל הצבא רק לפני שבועיים הציג לי אישית, את היקף הפטור שהולך ועולה, למשל בהיקף הפטור הנפשי, שבהחלט מלמד על ירידה במוטיבציה, כפי שאמרת, מלמדת על זה שאנחנו רואים לצד הגידול גם ירידה, אולי אפילו לגיטימיות, לא להגיע לצבא, כי אם אחרים לא מתגייסים, אז גם אני לא. אז זאת אומרת, אם אתה מסתכל על המודל בכללותו, אז בוא נקרא לילד בשמו, בוא נגיד שישראל צועדת לכיוון מימוש מודל של צבא מקצועי בשכר, אני לא רוצה להגיד לא צבא העם, אבל אני אומרת צבא מקצועי בשכר, שבו אתה יוצר דיפרנציאליות באורך השירות, בהיקף אלה שמתגייסים ולא מתגייסים מלכתחילה, אם ניכנס פה לנתוני מגדר, אז בוודאי כמות הנשים הלא מתגייסות משמעותית גדול מהגברים הלא מתגייסים, סדר גודל של 45% מהנשים לא מתגייסות, וכל הנתונים האלה ביחד, בסוף אתה לא תוכל יותר לקרוא לזה צבא העם. אני עוד לא אמרתי מילה על זה, שאתה מניח שהלוחמים בקצה יסכימו לחתום לצורך העניין לפחות עוד חצי שנה בקבע ראשוני כזה, וזה בסדר מבחינתם. אם אתה בונה מודל שהוא מוטיבציוני, אתה צריך גם לקחת בחשבון שאולי חלקם לא יסכימו לחתום, ואז השאלה המאוד גדולה, האם אתה מתגמל בשכר את החיילים, האם אנחנו לא נמצאים ערב, שאלה מאוד גדולה, ואולי האלוף המדרוך ידבר על זה, בדיון אמיתי, האם אנחנו מחליפים ערכים של שליחות בערכים כלכליים, ואני אגב לא אדבר נגד הצורך להתייעל כלכלית. אני חושבת שהוא נכון, הוא חשוב. השאלה מה אנחנו שמים על השולחן, ואם אנחנו מקיימים את הדיון, אגב, אני היום פוליטיקאית, אני לא אשת צבא, הדיון הזה לא מתקיים בשום מקום בדרג הפוליטי. למעט נושא חוג הגיוס, שיש בו היבטים פוליטיים כאלה ואחרים, הוא לא מתקיים, אין איזה חדר שבו מתכנסים אנשים מכלל עולמות התוכן, ששואלים את עצמם, האם במדינת ישראל היום, 2020-2021, יש כבר מצב שבו אנחנו מוכנים לעשות את השלב הבא לעבור לצבא מקצועי בשכר, ואם כן, מה המשמעות וההשלכות לכמות, לאיכות ולכשירות המבצעית של צה"ל? זה לא מתקיים. הנושא הזה כל כך רגיש, שאני חושב שבאמת המערכת הפוליטית חוששת לגעת בו. גם. אני כן אגיד, אבל אני כן אגיד שבשוליים, החל ממוסי רז ממרץ ודרך משה פייגלין, מזהות, שני הקצוות של המערכת הפוליטית, בעצם כן ניסו או כן ניסו להציג איזה שהן עמדות כנגד מודל גיוס החובה ומחשבה, או אפילו הצעת חוק שהוגשה בקיץ שעבר למעבר לגיוס התנדבותי בשכר. אני רוצה לשמוע את האלוף עמידרור,
שינסה להעריך בעצם מה עשויה להיות, מה עשויות להיות ההשלכות של קיצור שירות החובה על מערך המילואים, ואולי על מערכי שירות הקבע בצהל, כי בוודאי ובוודאי יש לזה השלכות. יש בעולם, בעולם המערבי הדמוקרטי, כמעט כל הצבאות הם צבאות מקצועיים. אנשים מתגייסים מסיבות של להרוויח. אחד הולך להיות נגר, אחד הולך להיות חייל. פגשתי פעם בניו זילנד, מישהו שאל, הוא אמר לי, אני חייל, שאלתי אותו מה פירוש, הוא אמר, התגייסתי לצבא ניו זילנדי, לא היו קרבות, נסעתי לאנגליה, אשתי לא אהבה, עכשיו אני חייל אוסטרלי. אמרתי לו, למה? הוא אמר, אבא שלי היה חייל, סבא שלי היה חייל, עכשיו אני חייל. אם לזה אתם רוצים להיות, אתם בדרך הנכונה. מה שאני מספר זה סיפור אמיתי, לזה אנחנו נגיע. יש ניסיון עולמי כולל. יקרו שני דברים בוודאות. השכבות הסוציו-אקונומיות הגבוהות לא התגייסו. נכון. אני פעם שאלתי חבר שלי בוושינגטון, לא אם הוא מכיר מישהו בצבא, אם הוא מכיר מישהו שהבן שלו בצבא. הוא לא מכיר. אתה צודק שלי... לגמרי. מה? אתה צודק לגמרי. מה זה אומר? הסכמה אנחנו... נדירה בין שניכם. לא, לא, אני מתנגד, רק שבאו, אני מתנגד לחלוטין לצבא מקצועי, אני אסביר מדוע. וזה אחת אנחנו צועדים לשם. גם, אתה מוביל, אתה מוליך לשם, ואם אתה לא, לא. אתה, המשמעות הזאת שיהיה לנו פה, יהיה ברור, כמו באנגליה, חבורה, תקראו את הספר על, על הסיירת מטכ"ל שלהם, תראו מי, מי הם מתגייסים, זה חבר'ה שאצלנו היו הולכים לנערי רפול. זה אין מהשכבה האינטליגנטית, אף אחד לא מתגייס לצבא. זה ברור חד וחלק. הדבר השני, תראו, לנו יש בעיה ייחודית. אנחנו רוצים לבנות יתרון איכותי, אנחנו עכשיו מדברים על זה הרבה בקשר ל-F-35, אבל היתרון האיכותי האמיתי, זה מה שאנחנו מגייסים. אנחנו היחידים בעולם שעושים בדיקה מעמיקה, מי הולך לקורס טייס, מי הולך לקורס חובלים, מי הולך ליחידות המיוחדות שלנו, מי הולך לתהליך הפיתוח, מי הולך למודיעין, מי הולך לסייבר. למה? כי יש לנו את כל המחזור. ביום שבו זה לא יקרה, אין יותר יתרון איכותי. את היתרון האיכותי אנחנו נצטרך לקנות בארצות הברית, ובאנגליה ובמקומות אחרים. לנו לא יהיה. וכל מה שקשור לאיכות הקצונה שלנו, ולאיכות ה-R&D שלנו, ולאיכות הסייבר שלנו. ואנחנו בעולם, היום אנחנו בקצה הליגה העליונה. למה? גיוס חובה. חבר'ה, לא יהיה לנו סטארט-אפ ניישן. כל הסטארט-אפ ניישן הזה בנוי על מה שאנחנו בנינו בצבא. ואם לא יהיה לנו גיוס חובה, לא יהיה לנו גיוס חובה לצבא, לא יהיה סטארט-אפ ניישן. יהיה דבר אחר. הוא לא יהיה כמו הסטארט-אפ ניישן. הוא יהיה הרבה יותר גרוע, ברמה הרבה יותר נמוכה. אבל האם לא, אבל האם... סיילן, שנייה. ובסוף העניין החברתי. תראו, המקום היחיד שבו באמת לכל אחד יש הזדמנות כמעט שווה, תכף אני אגיד למה כמעט שווה, כי אין אף תלפיון מהפריפריה, וזה צריך לתקן. אף תלפיון, מחזורים שלמים, בלי אף תלפיון ואף חבצלון מהפריפריה. אני יודע, כי אני מדבר איתם. ואת זה אנחנו צריכים לתקן, ואפשר לתקן את זה. אבל ברור לגמרי שזה המקום היחיד שבו חבר'ה מיישובים בדרום ומהצפון נפגשים עם חבר'ה מצפון תל אביב. אנחנו נהרוג את זה. אנחנו נהרוג את זה לגמרי. זה חלק מהמקומות שחלק מהאנשים היחידים שפוגשים חופשי כיפות עם אנשים שהם לא חופשי כיפות. אנחנו נהרוג את זה. ולכן אם מישהו מדבר על צבא מקצועי, הוא הולך לפגוע בתשתית הקיומית של מדינת ישראל. זה המיישר הכי טוב מבחינה חברתית. דרך אגב, אחד מהמנהיגים הכי גדולים בעולם, היות ולא בשלוש שאלתי את רשותו, אז אני לא אגיד מי הוא, אמר לי פעם, שאלתי אותו על, על הצבא של אינדו, הוא אמר לי, תשמע, אם אני הייתי יכול גנרל, הייתי מחדש את שירות החובה. לא הייתם מאמינים מזה. גם אני שמעתי את זה, מישהו מאוד בכם. ולמה? כי הם מבינים את המשמעות החברתית שלנו יש ולהם אין. עכשיו, זה לא מושלם, ואין לו מתגייסים, ויש כאלה שיותר, אני מכיר את כל הסיפורים טוב, אבל בסוף זה באמת המאחד, המאגד הכי טוב של הצבא. עכשיו, למה אני נגד השירות הדיפרנציאלי? מה יקרה? אני עכשיו חייל השבוע נתתי הרצאה לבוגרי מחזור בנחל. גדוד מבצעי. הסתכלתי על האנשים. שאני מתאר, להם יש עכשיו עוד שנתיים פירות. עכשיו הסתבר להם שהחבר שלהם, שהגיע לא חשוב למה להיות עובד רסר בלא חשוב איפה,
הוא בעוד שנה הולך הביתה. עכשיו אתה צריך לשכנע אותו להישאר בחיים הקשים שיש לו, ללכת בין הקסבה בין עוטף עזה לבין גבול הצפון, לבין אימונים בנגב בחורף, בגשם ובשלג. למה שהוא יעשה את זה? אז בשנה הראשונה זה יעבוד, בשנה השנייה זה יעבוד, שיהיה לכם, ברוכם, אחרי 5 שנים, הצבא ילך וידלדל בקצה שצריך להיות הכי חד. אני לא מתפלא, ישבו באיזה ועדה עם זמיר, אנשים מכובדים מאוד, אמרו מה שאמרו. בסוף שזה בא לידי ביצוע, הצבא ואומר, אני לא יכול. ואני מבין למה יכול, אני אומר לכם, אנחנו כבר היום משלמים. שלא יהיה אשליות, הפרופסור בן בסט, אתה יודע יותר טוב ממני, הכלל הראשון בכלכלה הוא no free lunch. בוודאי. אנשים פחות באימונים, אנשים פחות בהכשרות, אבל הצד הרווחת שיש פחות אבטלה סמויה בעורף, אבל ביחידות הקצה יש פחות הכשרה ופחות אימונים, התוצאה, חיילים פחות טובים, יותר הרוגים במלחמות. אין בעניין הזה. עכשיו תגיד, יכול להיות שחלק מהאנשים יגיד לי, תשמע, אני מוכן בשביל שתהיה פחות אבטלה סמויה, ובשביל שאנחנו נרוויח 5 מיליארד שקל לשנה, הקיצוץ בחצי שנה, אם באמת זה כל כך רציני, תוסיפו כל שנה לתקציב הצבא 3 מיליארד שקל, נראה אתכם. אם מדינת ישראל מרוויחה כל שנה 5 מיליארד שקל, רק מקיצור השירות, כל שנה, לא 3, חצי מהכסף שילך לצבא. כל שנה... אני רוצה רגע להסב את תשומת לבכם. כל שנה תוסיפו 2.5 מיליארד שקל לצבא, נראה אתכם. אני רוצה להסב את תשומת לבכם. לאקדמיה, זה לא באמת. אם זה היה באמת, אז קדימה, האוצר כל שנה מקבל עוד 5 מיליארד שקל. לא, זה אובדן לתוצר, לא לתקציב. אז כדאי לדייק, אמרתי בפירוש, אובדן לתוצר הלאומי, לא אובדן. אני אמרתי, אובדן לתוצר הלאומי, אז חצי מהאובדן הזה, תנו לצבא כל שנה. אני רוצה רגע להתייחס לעניין הכלכלי. אני רק אגיד מילה, תראו, מה קרה לנו במערך המילואים? אני רק למה אני אומר את זה. כשהייתי ראש המטה לביטחון לאומי, בחירה האוצר אמרו, תנו לנו את התקציב של הצבא, אנחנו נמצא שם, אני זוכר את המספר, 7 מיליארד שקל מיותרים. הם קיבלו את התקציב לעיון מלא, הם לא מצאו 700, הם לא מצאו, לא מצאו 7 מיליארד, הם לא מצאו 7 מיליון, והם אמרו, אנחנו נמצא 7 מיליארד, אין, אני אומר לכם, זה אותו דבר. זה אמירות שאתה בחוץ ואין לך אחריות, אז אתה יכול להגיד אותם. ברגע שמגיע אחריות, מסתבך שזה לא עובד. ואני אומר לכם, החיילים היום, שלא יהיו אשליות, כל מי ששומע, פחות מוכשרים מאשר שהיה שירות של 3 שנים. לא מוכשרים ביכולות, מוכשרים בהכשרה, במשך ההכשרה. שבשביל לא יבין אותך לא נכון. לא, הכשרה. אני רוצה רגע להתייחס לעניין הכלכלי בהיבט המילואים, תראו מה קרה לנו. אני לא יודעת אם הנתונים מפורסמים בחוץ או לא, אבל אני אגיד כמגמה כללית, היקף ההכשרה, האימונים והתעסוקות של מערך המילואים, נגיד, תסתכלו על זה בפרספקטיבה של עשור, הוא בירידה תלולה. כשמסתכלים על המשמעות הכלכלית של זה, ואנחנו שואלים למה יש פחות ביצוע ימי מילואים, מיד רצים להיבט של התקציב ובהיבט של היכולת, ימי המילואים, אני הייתי קצינת של אישות אוגדה לפני הרבה מאוד שנים, ואני זוכרת מה התקציב שהיה לי לזמן אנשי מילואים לביצוע גם תעסוקות וגם אימונים, המצב הולך ויורד, אני לא מזמן הרמתי ממש, לפני פחות שבועיים, 3, ביצעתי את יום מערך המילואים בכנסת, והציגו לנו נתונים. אתה רואה ירידה דרמטית, כי החיבור הוא חיבור כלכלי של עלות, ימי מילואים וצורך לחסוך בזה. אני אומרת לכם, אם אנחנו מתרגמים את זה עכשיו, אני שוב אומרת, אני לא חושבת שזה שחור לבן, אני לא חושבת שעניין ההשפעה הכלכלית, בטח בעיצומה של קורונה והמצב הכלכלי הקשה שמדינת ישראל נתונה בו, אני לא יכולה היום להסתכל על הדבר ולהגיד רק ביטחון ואני לא מנתחת או לא מחשבת את המשמעויות הכלכליות, בוודאי שיש לזה השלכות. אבל אני חושבת שצריך לשים על השולחן לא רק את ההיבטים הכלכליים, אלא את המשמעות של החיסכון ואיפה זה בא לידי ביטוי. ועוד מילה לפני בן בסט, אני אומר, אני קראתי שוב, רעננתי את זכרוני עם הדוח שלכם,
ולמשל הייתה שם הנחת יסוד שאפשר להחליף או אפשר לצמצם בכוח אדם, להוריד בקיצור שירות לנוכח טכנולוגיות או אמצעים, בוא נגיד, אחרים שיחליפו אנשים. אני אומרת לכם, נערה הייתי וגם זקנתי בתחום משאבי אנוש, אולי המדור יאשר את זה, אמצעים טכנולוגיים מתקדמים מחייבים יותר אנשים עם איכויות יותר גבוהות. כל הניסיון הצבאי שלי לימד אותי שהטרייד-אוף הזה בין קיצור שירות לבין הורדת היקף כוח אדם לא עבדה, להפך, במקומות האלה הייתי צריכה לתת יותר ויותר ככל שנעשינו יותר ויותר. עם הכשרות יותר ממושכות גם, עם הכשרות יותר ממושכות. לגמרי. בעצם, בדברים הללו, אם אפשר, רק לצורך הבהרה, אני שומע בדברייך חיזוק להערכות מצב של האלוף עמידרור, מהבחינה הזאת של שחיקה או הידרדרות באיכות כוח אדם, בהנחה שקיצור השירות יימשך בנתיב הזה, אבל אני עדיין מנסה להבין את הטרייד-אוף בין התועלות הכלכליות, תועלות המקרו-כלכליות, לבין העודפים שעדיין אנחנו מסכימים, כנראה שאנחנו מסכימים על כך שיש עודפים של כוח אדם, ויחידות מסוימות בצה"ל. בבקשה, פרופסור בן בסט. אני רוצה לכמה דברים להתייחס. קודם כל אני מוצא את עצמי תמיד נאבק עם שני הצדדים, עם אלה שרוצים צבא מקצועי, כן, ויש כאלה, ועם אלה שלא רוצים לשנות שום דבר. אני רוצה לחזור עוד דבר שהוא לא פשוט. רבותיי, הוועדה הזאת לא הייתה ועדה של משרד האוצר. כשאני מוניתי אליה, לא הייתי, זה היו כבר כמה שנים אחר שפרשתי את האוצר, היה בה בסך הכל שני נציגים של משרד האוצר, היה סגן הרמטכ"ל, היה שותף בה, קצינים רבים, חלקם כחברי ועדה ולא כחברי ועדה, היו שותפים בה, היה פרופסור לסוציולוגיה, הייתה קצינת חן ראשית לשעבר. אנחנו הסתכלנו על מכלול הדברים, ואת התשומות קיבלנו מהצבא. והנה רק לנקודה האחרונה שאת העלית, הופיע בפני הוועדה, בהרצאה ארוכה, פרופסור בן ישראל, הוא זה שאמר, כן, יש תחלופה בין אנשים וציוד, ויש שינויים טכנולוגיים שבהחלט מאפשרים להשתמש בחות אנשים. הוא האלוף, לא אני. אנחנו קיבלנו, ניסינו לסייע כדי לראות איך אפשר לתת מתכון שהוא בעצם לא פוגע ביכולתו של הצבא, שומר על סך משאבה בצורה יעילה יותר. עכשיו אני חסיד גדול של צבא, ואני באמת אני חושב שזה יהיה נורא אם אנחנו נוותר על זה. קודם כל אפילו מנימוק צבאי מאוד פשוט, שציפיתי שאתם גם תאמרו אותו. אנחנו נמצאים במצב שאנחנו עלולים להיקלע לאימות אדיר, והרעיון שיהיה לך צבא חובה קטן באיזשהו צבא מילואים, כך שבשעת מלחמה, בשעת חירום, תוכל להעמיד צבא הרבה יותר גדול, הוא גם יעיל יותר כלכלית הרעיון הזה. אחרת יצטרך להחזיק כל הזמן צבא מאוד גדול. עכשיו, ואני מסכים לגמרי גם עם הטענות על צבא מקצועי, ואני לא צריך חבר משכיל שאומר לי שהבן שלו לא ילך לצבא מקצועי. בארצות הברית נעשו מחקרים שהראו שהמעבר לצבא מקצועי הוריד את איכות הצבא, זה נעשה במחקרים סטטיסטיים שמצאו בהם מובהקות, לא סתם אמירות. כן, זה דבר שמטריד ולכן צריכים להיזהר ממנו. עכשיו תגידו, אז איך זה מתיישב עם מה שאתה מציע? אנחנו לא הצענו דיפרנציאליות של שנה. הנושא הזה מאוד הטריד אותנו, והמחשבה הייתה שצריך למצוא פרק זמן שהוא לא יהיה ארוך מדי, אבל עדיין יהיה אפקטיבי להשגת המטרה. והגענו לרעיון של 4 חודשים, משום שגם הרבה מאוד פעילויות בצבא הם במחזורים של 4 חודשים. אמרנו בפירוש, בשום אופן לא לעשות דיפרנציאליות יותר גדולה. נקודה נוספת, וזה מתייחס לדברים שאמרתם וגם בדקנו אותם, הוועדה יצאה לשטח ונפגשה עם חיילים קרביים, עם קבוצה גדולה ממש של חיילים, ממש הוציאו אותם מפעילות, הושיבו אותם באולם גדול, ישבנו והצגנו להם את הרעיון ואמרנו, רבותיי, תרגישו חופשי, תגידו כמה זה מפריע לכם שתשרתו 4 חודשים יותר מחבריכם, אבל תקבלו בגין 4 החודשים הללו גמול התמדה ששווה לשכר שהייתם מסתכרים בשוק. אחד לא התנגד. להפך, היו חיילים שאמרו, תשמע, וואלה, נהדר. אחרי הצבא, לא צריך לחפש עבודה בשביל הטיול הגדול. אתם נותנים לי 20,000 שקלים? מצוין.
אז לא הייתה לזה התנגדות. כי אם אתה עושה את זה במידה, במידה שהיא לא מוגזמת, שנה זה נראה לי נורא, אפילו חצי שנה נראה לי נורא. אני חושב שאם עושים את זה במידה מצומצמת, אפשר לטפל בבעיית האבטלה הסמויה, שכמו שאמרתי, הצבא שם אותה על השולחן, לא אנחנו. אנחנו אפילו לא יודע, כל אחד ששירת בצבא יודע שיש במידה כזו או אחרת. אבל לחשוב שזה בסדר גודל רציני, ואז שוב אתם מתעלמים מאוד נקודה מאוד חשובה, בעשור הקרוב הגיוסים יגדלו ב-35%. איך ייתכן שזה בדיוק מספר החיילים שהצבא צריך? איפה פה אופטימיזציה? אז האוצר אגב, לדבר שאמרת, לא הציע להם 5 מיליארד, הוועדה השאירה את זה למסע ומתן בין הצבא לבין האוצר, והיה הסכם כתוב בין הצבא לבין האוצר, א', כמה הצבא יקבל בגין קיצור אחיד, איזה פיצוי כספי הוא יקבל בגין קיצור אחיד, ובחוזה שזה לא ישחק בשום פנים ואופן, כדי שלא יהיו כל מיני מניפולציות שגם אני מכיר אותם ומאוד לא אוהב אותם. עכשיו לגבי הקיצור הדיפרנציאלי, אם רק תרשו לי דבר אחד, היה שם דבר שלטעמי הוא מאוד משביח את היעילות, זה לא היה איזה דבר סתמי כזה. ראשית, לא החייל מחליט מי יכהן 4 חודשים, מי ישרת 4 חודשים יותר מחברו. רק צה"ל יחליט מי האנשים שהוא זקוק להם יותר מאחרים, ולכן ישרתו 4 חודשים יותר, יודיעו את זה לחיילים, נאמר חצי שנה לפני תום שירותם, או שנה לפני תום שירותם. עכשיו הרעיון הוא היה כזה, אמרנו לצבא כך, אתם תקבלו קופה מסוימת, מחוץ לתקציב של כמה מאות מיליוני שקלים, תקבלו סכום מסוים, היום זה אני מעריך מאות מיליוני שקלים, זה היה קצת פחות, תקבלו קופה מסוימת, זאת קופה שמיועדת למטרה של קיצור דיפרנציאלי. אם כל אדם, אני אגיד את זה בתמציתיות, בשני משפטים, כל אדם שיקבל קיצור של 4 חודשים מעבר לאחרים, הכסף שלכם, כל אדם שאתם משאירים אותו ל4 חודשים הנוספים, תשלמו לו מהקופה הזאת. פה יצרנו בפעם הראשונה לצבא, מה שנקרא מחיר שולי של שימוש בחייל. עכשיו תחליט, אתה יכול להשאיר אותו, אתה לא חייב, אתה יכול להשאיר את כולם. אתה יכול להשאיר אותם, אבל לא תוכל להשתמש בכסף הזה. זה מה שהצענו. נשארה הבחירה החופשית לצבא להחליט, כמה אנשים הוא ישלח הביתה 4 חודשים קודם לכן. אני רוצה לענות. וגם היה פה תמריץ. אני רק רוצה רגע לחדד דבר מסוים, ואני אבקש מכם גם לחתור בעצם לדברי סיכום וסיום של הפאנל הזה. אני מבין מדבריך, פרופסור בן בסד, שהמודל של קיצור השירות והדיפרנציאציה הקצרה יחסית של 4 חודשים בין תפקידים נדרשים ופחות נדרשים, בעצם בעיניך מחזקת ועשויה בעצם לשמר את מודל גיוס החובה במתכונת של 2020 ו-2030. נכון, כי זה פער קטן, כי יהיה גיוס גדול מאוד של אנשים, הצבא עוד יקבל קופה מיוחדת למטרה הזאת, ואם הוא לא ירצה לשחרר הרבה אנשים, לא ישחרר אותם וגם לא ישתמש בקופה. וסך הכל מעמידים לו כלי של יעילות, וטוב שיהיה לו כלי כזה. ברור. בבקשה משלושתכם, על הדברי סיכום. אז אני אומר את הדברים וגם לסיכום. קודם כל, אמרת קודם שב-2006, כשדובר על זה שטכנולוגיה מחליפה אנשים, אני אומרת לך, כמי ש... פגשה את נושא הסייבר ואת ההגנה האווירית ועוד מערכים נוספים שאנחנו לא יכולים לדבר עליהם, שקודם לא הופנו אנשים לטובת העניין והם הלכו והתעצמו, אז זה לא משהו שאפשר היה לראות את זה מבעוד מועד, והמציאות והאתגרים הביטחוניים הלכו ושינו והצריכו יותר כוח אדם וכוח אדם יותר איכותי ורלוונטי. אגב, מה שיצר בצבא תחרות מאוד מאתגרת בין הכוח אדם הלוחם לכוח אדם הטכנולוגי, עד כדי כשימושים במושגים של לוחם סייבר או לוחם הגנה אווירית, והאתוס שצריך כל הזמן להבטיח שאנחנו מבטיחים שיש פער בין אלה שמחרפים את נפשם לבין אלה שלא, על אף הרצון למשוך ולייצר איזה פירמידה של מוטיבציה בתפקידים. אני טוענת, פרופסור בן בסד, שהאמירות שלך שהן מושכות לכיוון הכלכלי, על אף שאתה מסתכל על זה בראייה הוליסטית שלמה,
הן מביאות למצב שבו הצבא יתנהל כמו עוד ארגון כלכלי. אני לא אומרת שהוא לא צריך להתנהל כלכלית, אבל הוא ייקח בחשבון את עלות החייל לצורך קבלת החלטה, ואז, כמו שאני אומר לכם, שתראו במילואים מה קורה היום, ירידה דרמטית בהיקף ההכשרה והאימונים, ואז התפקידים המסורתיים של ייעוד ואיכות צהל מיום הקמתו, אני חושבת שלאט לאט הם ייעלמו, כי איזה אינסנטיב יהיה לצבא להכשיר אוכלוסיות מיוחדות, לגייס כאלה שלא בהכרח תורמות לצבא, אבל שהצבא תורם להם ותורם... רק סליחה, תעני רק על שאלה אחת אם אפשר. למה המספר המקרי של אנשים שהגיעו לגיל הזה, זה בדיוק מספר החיילים שצריך? אז זהו, אני לא אומרת שזה בדיוק. זה מקביל לחלוטין למספר הזה. אני לא אומרת שזה בדיוק, אבל אני אומרת שאם אתה עכשיו דוהר לכיוון דיפרנציאליות, ודווקא אומר ללוחם, לפחות חיילים שהם יצטרכו לשאת על גבם יותר, והפיצוי בעקבות זה הוא כספי, הוא כלכלי, אני אומרת לך, אני הולכת בכלל לא לפיצוי כלכלי בתוך הצבא, זאת אומרת, לא להעלאת, ואני מדברת גם כאימא של בין היתר של קצין לוחם בצבא, והכרת עולם התוכן גם בימים אלה. אני חושבת שלתת יותר כסף לחיילים לבצע את משימתם, זה לכרות את האתוס ולייצר מציאות שבה אתה, המוטיבציה להגיע, תגיע ממניעים הכלכליים ולא מתפיסת השליחות. אני חושבת שהמדינה, וזה אני אומרת כבר בבית המחוקקים, צריכה לייצר חוק או הנחיות כאלה ואחרות, שהמדינה מתגמלת ומוקירה ומעריכה, ויוצרת יוקרה לערך השירות, גם בביתים של הבחנה מועדפת וכו'. אבל הריצה הכלכלית לכיוון שבו יהיה חיסכון מסוים במקום אחד, הוא יפגע ברמה הערכית, בתפקיד שהצבא מבטיח לאוכלוסיות מסוימות, ובבית המבצעי, אני אומרת לך, לא צריכה להמציא שום דבר. בשבועות האחרונים הצבא אמר את דברו בצורה מאוד מפורשת, אנחנו בקיצור של ה-30 יורדים בהיקף המשימות, ואגב, הם מפנים אצבע לדרג המדיני ואומרים, תגידו לנו אתם, גם כוועדת חוץ וביטחון, גם לשר הביטחון, תגידו אתם, איפה אתם רוצים שנרד ביכולת לתת מענה ביטחון, ולכן הסיפור הוא לא קיצור השירות, זה קיצור שירות בהתבנות אחרת לגמרי, והדבר האחרון אחרון, אני לא יכולה לסיים מבלי לדבר על עניין המגדר, כי ביום שבו, ובו הצבא מאוד מבלבל את כולנו, אם אתה חושב שיש לך פער חיילים, אתה לא יכול להגיד שנשים לא יכולות להיות במקומות מסוימים, מטעמים של חשיבה כזאת או אחרת. תפתח את כל המקצועות בפני נשים, תאפשר להם להיות, ולא כאלטרנטיבה לגברים, לא כ... אנחנו המלצנו על זה. ראיתי את ההמלצה. ראיתי את ההמלצה. המלצנו על זה, בפירוש. אני המלצנו על זה, ואני מאמין בזה. ראיתי את ההמלצה, בהחלט כך. יש כאן הסכמות, גם הסכמות מבורכות. דברי סיכום שלך, אלוף עמידרור, בקצרה בבקשה. שלוש הערות. אחת, no free lunch. אנחנו נקצר שירות, נקבל פחות הכשרה, נקבל חיילים שתהיה להם פחות הכשרה, הם יהיו לוחמים פחות טובים, פירושו הרוגים יותר, זמן ארוך יותר, וחלק מהמשימות לא יבוצעו. שתיים, אם נלך לדיפרנציאציה, אני מוכן היום לשים את ידי, נכתוב על פתק, מאיפה יהיו רוב אלה שישוחררו, ואנחנו נגרום לסגרגציה, למצב שבו יודגש עוד יותר הפער בין הפריפריה לבין השכבה הסוציו-אקונומית הגבוהה. אני יכול להתחייב מראש, ואפשר לבחון את זה אחרי 5. לא עכשיו על חיילים תעשה את הניסוי, כולם יגידו לך שהם יישארו. בעוד 5 שנים, חלק ניכר מהם לא ירצה להיות, ואני יכול לערוב מאיפה הם יהיו. אבל לא הם יחליטו, הצבא מחליט מי יקבל קיצור. אבל ברור לך, זה אמירה. אבל בסוף, אם אני רוצה להשתחרר, מספיק שאני אעשה 3 בעיות, אז המפקד שלי יגיד, עזוב, אם זה אני לא רוצה אותו, אפשר לשחרר, שישתחרר. בעצם בדברי הסיכום, בדברי הסיכום הללו, עולות כאן שאלות וחששות חברתיות מאוד משמעותיות. אני רוצה לומר הערה שלישית, כי היא מאוד עקרונית. תראו, במשימות החדשות שנוספו למדינת ישראל, בחלקן הגדול יש הרבה מאוד טכנולוגיה, אם לא יהיה לנו את האנשים לאייש את הטכנולוגיה הזאת, הטכנולוגיה לא תביא לנו את התועלת הנכונה. אני חולק באופן ברור על האמירה של ידידי הטוב, אנחנו יודעים מה הטובים, איציק בן ישראל, ברוב המקומות בעולם הסתבר שהטכנולוגיה הצבאית לא חוסכת כוח אדם. כן, חברים. אני מודה לשלושתכם, תודה רבה לחברת הכנסת והאלופה במילואים אורנה ברביבאי, לפרופסור אבי בן בסט על הדברים המאלפים ועל ה...
הדיוקים האקונומטריים, ולאלוף במילואים יעקב עמידרור, ראש המל"ל לשעבר. אני מניח שהדיון הזה עוד לא יסתיים כאן בפאנל הזה, ואנחנו צפויים לשיח ציבורי ותקשורתי ופוליטי רחב בנושא הזה.